טוב, בואי נדבר רגע על ערכים. נורא קל להתבלבל, לא? תלוי איזה חינוך קיבלת, מאיזה בית באת. אני קיבלתי חינוך של פשטות, אהבה גדולה מאוד, אחדות של משפחה שמאוד מאוד הייתה חשובה, ערכים של אהבת המולדת, אהבת האדם. אבא שעלה עם עליית הנוער בגיל 15, הקים קיבוץ, בא בלי המשפחה, הקים את ניר אליהו. קיבוץ גלויות כאבא מרומניה, אמא נולדה בארץ, אבל סבא מדמשק, סבתא מביירות. שירי מולדת אצלנו בבית, הם כל הזמן היו. זה הבית, זה החינוך, אז אי אפשר להתבלבל. הדס קליין היא עדת המפתח בתיק 1000. חובה אזרחית למען ההורים שלי ולמען הילדים שלי. וזה סיימנו, תודה. אני מסתכלת היום על מה שקורה, לפורר את כל הסמלים שעליהם אני חונכתי. בשבילי, שירות הביטחון הכללי, צבא, בית המשפט, בכלל לא מפקפקים בזה. איך זה לשמוע דברים שכותבים, שאומרים עליי? גיליתי את הפנים היפות של עם ישראל, וגיליתי לצערי גם פנים אכזריות. בחרו לפגוע ולהכפיש ולהשמיץ. יוסי כהן והדס קליין מגיעים לדירה בהפרשי זמן קטנים ונמצאים בדירה בו זמנית. הגוף שלי הפך להיות הפקר. שנים שופכים את דמי פה, בשמועות ואחר כך גם בפטריוטים. כל אחד שלוקח את הגוף שלי ועושה אותו למרמס ואומרים מה יוסי עשה לי ומה יוסי לא עשה לי, אני הלכתי עם תחושה איומה, מה איה תחשוב עליי? ואני כאב לי על איה, אבל היום אני רואה שלאיה זה לא מפריע. אז יוסי כהן, לשעבר ראש המוסד, מנכ"ל סופטבנק ישראל וראש הממשלה הבא? יש כאן החלטה שמשנה מציאות מבחינתנו כמשפחה ומשנה חיים מבחינתנו כמשפחה. צריך פה משהו אחר לגמרי. אני מוכנה להקריב למען מדינת ישראל הרבה, אני חושבת שגם עשיתי את זה בעבר ואני מוכנה להמשיך. אבל יש לי ילדים. הם לא אוהבים את החשיפה בעיקר. את החשיפה בעיקר. את ההשמצה. את הרמיסה, את הטענות השקריות, את הנבזיות. הם אוהבים את אבא שלהם, אפשר לעצור את זה. כל הפרשיות שדובר בהם, שניסו להיכנס ביניכם, לא נוגעות בכם. תראה, הדברים ממש לא ראויים להתייחסות, זה לא נוגע בי. בנו. אני לא מתייחס לרכילויות. וואלה יוסי, תדע לך יוסי, ששנים הלכתי עם הרגשה איומה, מכיוון שאני מכירה את איה, שמאוד לא נעים לי שאיה תחשוב שהיה משהו. אתה היית צריך לצאת החוצה ולהגיד, היא לא קשורה, לא היה בינינו כלום, שמרו על המשפחה שלה, לא לתת לגל ההכפשות האלה לצאת. זה בדיוק מה שקרה למצב שלנו במדינה. כל אחד במדינת ישראל יודע שאנחנו רוצים שינוי, אנחנו לא רוצים את מה שאנחנו רואים כרגע. אני חושב שאני יכול ליצור את השינוי הזה. בתור ראש ממשלה. בתור ראש ממשלה. וואלה יוסי, מנהיגות אחרת במה היא מתבטאת? המכונה הזאת הצליחה. אבל עכשיו אנחנו במוד אחר, במוד של מאבק אמיתי, נחוש. אנחנו פתחנו עכשיו חמ"ל ביבה. נקבל את האזרחים, את האמיצה והקלעים. לא באתי לדבר על פוליטיקה, באתי לדבר על ערכים.